לחשוף לבן אדם את הקשר בינך לבין המחשבה הרעה שלו. רק אמרו אנחנו מחויבים. מה אתה אומר? שכאשר הוא יהיה אשם וירגיש רע מכך שהוא מאשם, אתה לא רוצה שיקפוץ לו שאתה דחפת לו את המחשבה. לכן, קודם כל, אתה צריך לדעת שהוא יצטרך בשלב כלשהו להשתמש גם בדמיון שלו. כי זה או שאתה תגיד לו, תקשיב, אישון זה רע, או שאתה תגיד לו על משהו אחר שהוא יבין שאישון זה רע. אז מה עושים? מה עושים? דוגמה, אתה מתחיל ב... איזה דברים לדעתי יכולים לגרום לו להפסיק לעשן? איזה דברים? קודם כל אתה רושך רשימה, עבודת הכנה. איך לתקוף? איזה דברים רעים לדעתי גרמו לו שאם הוא יחשוב שבגלל האישון נגרמי הוא קשורים אליו, הוא הפסיק לעשן? קודם כל רושם רשימה. מה שאתה... מה? אם זה אחד. לא משנה, נניח דוגמה. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות אחר כך זה שני דברים צריך לעשות. אחד, להפוך את הדבר הזה למחויב. זאת אומרת, נגיד בריאות, אתה צריך לגרום לו בצורה עקיפה, להבין שבריאות זה הדבר הכי חשוב בחיים, ושלהיות חולה זה הדבר הכי גרוע בחיים, ושבן אדם חולה חבל שהוא חי, ואתה לא מבין איך אנשים חולים לא מתאבדים, ויש אנשים שהם במצב כל כך גרוע שהם חולים ולא מצליחים להתאבד, וחולי זה סבל, וזה חיים קשים שאנשים חולים, ומחווה גם זה, וכמה גרוע זה להיות חולה, וכמה בן אדם בריא, וזה טוב לו, וכמה זה גרוע חולה, כמה זה טוב בריא. ואחר כך צריך לחשוף אותו לאינפורמציה שהוא יבין שמי שמאשר נהיה חולה, ואז לבד הוא יקפיץ, אז אם אני מאשר אני חולה, זה הכי רע בעולם, אז הוא יפסיק לשם. בקיצור, אתה הולך כאילו צעד אחד אחורה, במקום להגיד לו באופן ישיר, תקשיב, לעשן זה רע, כי אתה אומר, אוקיי, אני רוצה שהוא יבין שלעשן זה רע, כי לעשן גורם, מה גורם לעשן? נזק בריאותי נגיד, אוקיי. אז מה אנחנו צריכים לעשות? שני דברים. אחד, לגרום לו להבין מעצמו שעישון גורם נזק בריאותי. שתיים, שזה אפשר לחשוף אותו בצורה כזו אחרת למידע, אפשר גם את זה להסביר. בדוגמה, נגיד שאין לו מידע, אין לו, הוא לא יודע את זה. מה עושים? חושפים אותו למידע מקביל. הבריאות של האדם תלויה בחומרים שהוא מכניס לגוף, תלוי באיכות האוויר שהוא נושם, תלוי ברעלים שיש במזון, וחברות המזון דופקות אותנו עם רעלים, והן מסממות אותנו, מסממות עישון, והן גורמות לנו להתמכר, להתמכר עישון, והן גורמות לנו להתמכר לרעלים שיש במזון, או גורמות לך להתמכר לסיגריות. אתה כאילו גורם לו להבין... רגע, זה סיגריות. אז זה מה שביקשת, לא? לא, אולי. לא בסדר, לא לכולם, לא לכולם. לא, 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 לא מתכוון? לא. כשאני בא, אם אני אומר, אותך, אותך. בסדר, בסדר, לא מבטא, לא מסוימים אותנו וזה. לא, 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 בסדר, כן, זה מחויב, זה ככה, זה ידוע. לא, אותנו, כאילו, אני לא אומר את זה לך בכלל, אני אומר את זה לכולם. כן, לא, אתה כאילו מדבר על נושא אחר, אני חייב מתלונן הצעות שלי, בעצם אתה מספר על מה שקורה אצלנו. ובנוסף לכל זה אתה מסביר לו כמה שאתה בכלל שוקל להפסיק לצרוך, אתה בכלל שוקל להפסיק לצרוך מוצרי מזון תעשייתיים, ואתה חושב להתחיל לאכול רק טבעי, וכמה רעל דוחפים לנו באוכל, ולא יודע מה, וכמה זה גבוה הרעלים האלה, והרעלים האלה עושים את החיים, ואחר כך עושה לך מחלות, ולפי מחלות סופניות, כאילו, במקום מילה אישון, תשים מילה אחרת, תשים שומן. בסדר? לא יודע מה, אתה טועה? לא סטרוויציה. אתה. תמיד, תדחף איזו מילה אחרת, ותיתן לפעמים מילים שהוא אסוציאטיבי להתחברו לו לסיגריה. יש עוד משהו ש... אז אתה אומר לו, רגע, ואתה יודע, והם לא עושים את זה, הם עושים את זה גם בעוד תחומים, וזה בכל התחומים ככה. אתה לא אומר לו, אתה לא אומר לו, אני חושב, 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 זה מה שאתה רוצה, אבל... כן, אבל... שיפסיק, לא, זה אני חושב שיפסיק להשם. אז מה אכפת לך? אתה אומר שהוא לא יהיה בחרדות ממחלות אחרים, ממוצרי מזון אחרים, או שיהיה בחרדות? אני מנסה להגיד חרדות. טוב, אבל אחרי שהוא יפסיק לעשן, אחרי שהוא יפסיק לעשן, קודם כל צריך שיהיה מרוב פחד יפסיק לעשן. אחרי שהוא יפסיק לעשן, עכשיו תגיד לו, טוב, תראה, נו, לא חייבים, בסוף נתים, בסוף פה, בסוף שם. אני חשבתי לראות איזה כיוון, דרך השאלות של הלמה, באיזשהו שלב הבן אדם מבין, לדוגמה, שהוא עושה את זה נניח משעמום. ההבנה שאתה עושה את זה משעמום, כאילו זה מחבר לך, כאילו זה סוג של התבוננות, שגורם לך אי בחוט מסוים, כשדוגמה אני יכול להצמיע לזה, להגיד לבן אדם, אתה רואה, כשאתה מעשן, אתה משועמם. להכניס לו מחויבות. לא נכון, אבל...
קודם כל, אתה אמרת שאתה לא רוצה בצורה גדולה להגיד לו. לא, נשארתי, למה אתה רוצה שתשובה? למה אתה רוצה להיתן דוגמה נוספת? אתה יכול להגיד, אני רוצה שהוא יפסיק להשם, כי הוא ירגיש רע מכך שהוא בורח מתחושת השיעמום שלו לסיגריות. אז מה אתה צריך לעשות? להסביר לו כמה זה רע אנשים שבורחים מהתמודדויות, באופן כללי, וכמה זה רע אנשים משועממים שמוצאים פתרונות כאלה ואחרים, ולגרום לו להבין שאנשים מעשנים כי הם משועממים. אם תשכנע אותו שלברוח מהתמודדות זה לא טוב, אנשים שבורחים מהתמודדות לשעמום שלהם, אנשים בגלל השעמום שלהם עושים ככה ועושים ככה, ותראה כמה רע בן אדם עושה לעצמו בגלל השעמום, והשעמום הורס אותו, ובן אדם צריך למצוא עד לעניין בחיים, ולפתור דבר לפנים, ושעמום זה גרוע, ואתה צריך לפתור את זה בתוכך, ואסור לך להיות תלוי בדברים אחרים. תלביש את החסרונות היחסיים שיש, בן אדם פותר את השעמום בסיגריה, עכשיו זה חסרונות, עלויות. אז את אותם דברים תציף לו במוח על משהו אחר. ואז איכשהו הוא יבין כבר רגע, ואתה אומר לו, ומה אתה עושה בשביל שמשעמם לך? מה, אתה מאשר? אתה יודע כמה זה גרוע? דוגמה, נגיד אתה כאילו אתה תתבונן איפה אצלך, אתה עושה דברים כאלה. אה, הוא תשובה לספיבית. יש לנו שום שאלה בקשר לזה? כן. נגיד, ואפילו ברמת הפוטנציאל, אתה מבין שאין לך את השירות להשיג סיגריה. נגיד אתה רבי בודד, אין סיגריה. אתה עדיין תרצה את הסיגריה? עדיין תרצה את הסיגריה? אתה יכול לדמיין סיגריה. אתה הרבה פחות תרצה, אבל עדיין תרצה. תשובה, אם אתה עדיין בודד, אין אוכל. אין אוכל. אתה לא חושב יותר על אוכל? על אוכל כן. אבל אין אוכל, איך אתה חושב עליו אם הוא לא נמצא? בסיגריה לא. מה ההבדל? העוצמה פי שונה לגמרי. בסדר, אבל תלוי כמה אתה רוצה את הסיגריה מלך התחילה. לא, אבל יש פה משהו ש... תלוי כמה אתה תלוי בסיגריה. יש בן אדם שהוא מוכן לא לאכול בשביל סיגריה, אבא אח הגדול, שהוא אומר, אני רוצה תקופת סיגריה במקום אוכל, נכון? השאלה אם המוח מבין שאין את אפילו ברמת הפוטנציאל אפשרות להשם. המוח לא יכול להבין את זה. למה? אם המוח מבין שאפילו ברמת הפוטנציאל אתה לא יכול למצוא אוכל, אז מה הוא עושה? אומר, ואולי פתאום השמיים ירד לפה מים. לא, זה מקטל המוח. אבל זה לא נכון. זה רגע, זה נכון, באופן יחסי נכון, מחכה נכון, אבל בתת מודע הוא אומר, ואולי פתאום יקרה לי נס, ואולי פתאום אלה מתגלה אין נס, אין נס, אלוהים כולו יושב לתחום, אומר אין ניסים אולי אלה מתחוות, אולי הוא מתחוות, אולי זה אלוהים מזויף, אולי הוא הבנת אותו נכון, אולי הוא תכף לחזור בו, ואולי פתאום אני אגלה שאני אלוהים בכלל. אין אולי. אבל המוח לא יכול לחשוב שאין אולי, אולי תמיד יש. אז אני רוצה לשתף אותך באיזה חוויה של היפה, זה היה אחר מה שהיה פה. אני אסביר, באופן יחסי הוא היה במקום שבו לא היה סיגריות, ואז שהוא ראה שאין סיגריות